שלום לכולם, צהריים טובים. קוראים לי אבי אפללו, אני המנכ״ל ואחד המייסדים של חברת סימפלקס פתרונות מיפוי. בשנים האחרונות סימפלקס הפכה לחברה המובילה בישראל בתחומי צילום אוויר ומידול תלת-ממדי. אנחנו מייצרים מידול תלת-ממדי אוטומטי ברזולוציה הכי גבוהה היום שמיוצרת בעולם, לשטחים של ערים שלמות. ואני כאן היום כדי לספר לכם על המהפכה התלת-ממדית שסימפלקס מובילה בישראל. ואיך השימוש במודל תלת-ממדי יכול בעצם לעזור להרבה מאוד גופים, רשויות, אולי בתחומים יותר משמעותיים מזה שחשבתם. אוקיי, okay, תחום הצילום והמיפוי בעולם עובר שינויים משמעותיים בשנים האחרונות עם כניסה של טכנולוגיות חדשות. אנחנו בסימפלקס משתמשים במצלמות 150 מגה פיקסל שפיתחנו, שאנחנו מתקינים על מטוסים קלים. ואיתם בעצם מייצרים מודל תלת-ממדי אמיתי, ריאליסטי, בשלושה סנטימטר לפיקסל, זה הרזולוציה היום בערך פי חמישים יותר טובה ממה שאתם מכירים בגוגל. אתם רואים פה מודל תלת-ממדי וירטואלי, זה לא צילום מרחפן, זה לא וידאו, זה מודל שהוא מפת מדידה לכל דבר, ואפשר לעשות איתו המון המון ניתוחים שונים, ולהוסיף לו המון שכבות מידע ויתרונות, שמוסיפים ככלי לקבלת החלטות. Uh, בעצם המהפכה התלת-ממדית משנה את הדרך שאנחנו מבינים את העולם דרך זה שהיא משנה איך אנחנו צורכים מפות. מפה היא אמורה להיות מראה uh, אמיתית ונכונה ככל היותר לסביבה, אבל המפות הדו-ממדיות שיש לנו היום הן כלי מוגבל, הן לא יכולות להעביר את המורכבות הזאת שיש בסביבה האמיתית. הסביבה סביבנו היא מורכבת, היא אינטראקטיבית, היא, היא רב-שכבתית עם הרבה טקסטורות. המפות ש-99% מהמערכות היום בעולם משתמשות בהן לא מסוגלות לתת מענה הולם ולתאר את המציאות בצורה כזאת. אבל יחד עם זה, מי שכאן מהרשויות בטח גם מכיר את זה, אני שמח שבישראל זה לא ככה, אבל לפחות בעולם, 99% מהמערכות שמשתמשות במודלים תלת-ממדיים, הן עדיין מערכות דו-מימד. והאמת שיש לזה סיבה טובה. אם מישהו היה דופק לכם בדלת לפני שלוש שנים לאחת מהרשויות ואומר, אני רוצה לעשות מודל תלת-ממדי, אתם הייתם נתקלים בשל... בשלושה חסמים עיקריים. שלא היו מאפשרים כמעט לאף עירייה לעבוד עם זה. קודם כל, מודל תלת-ממדי היה יקר מדי. עד לפני כמה שנים, לעשות מידול של עיר גדולה, היה עולה מאות אלפי שקלים אם לא מיליונים. זה תקציבים שאין כמעט לאף רשות. זמני הצילום והעיבוד היו ארוכים מדי, זה היה יכול לקחת בין שנה לשנתיים למדל עיר. אם אתה מסיים למדל עיר אחרי שנתיים, בקצב ההתפתחות שיש היום, אתה צריך לחזור אחורה ולתקן חצי מהעיר, העיר כבר משתנה. ודבר נוסף, מערכות... התצוגה, לא תמכו בכלל בפורמט הזה. ולכן, גם אם היה מודל, היו מאוד מעט אנשים שיוכלו באמת לעשות שימוש ולחשוף את עצמם ולעבוד עם המודל הזה ולקבל איתו החלטות. אז הפתרון לזה הוא ב... הגיע עם הטכנולוגיה החדשה. מערכת סימפלקס, מערכת מימד שלנו, בעצם נותנת פתרון לכל הבעיות האלה. קודם כל, זו מערכת אינטרנטית נגישה ופשוטה לשימוש שכל אזרח או כל תושב וכל עובד עירייה יכול לגשת אליה דרך... כל מחשב או מכשיר נייד. אנחנו הורדנו את הזמן של העיבוד תמונה משנים לשבועות. אנחנו עושים היום עיר, בואו ניקח את תל אביב כדוגמה, סדר גודל של חודש ימים, כולל צילום, כולל עיבוד, עד שיש מודל מלא. ובגלל כל השיפורים הטכנולוגיים, אנחנו גם היום יודעים להציע את זה בפחות או יותר עשרה אחוז מהעלויות שהיו נהוגות בתחום הזה עד לפני אה, שנתיים. אז השיפור הזה בעצם הוא מהפכה מהותית. שמשנה את כל, את כל הדרך שבה אנחנו מתנהלים עם תלת מימד, ושזה המצב, עיריות יכולות להשתמש בכלי הזה כשנה אחרי שנה, ככלי העיקרי שלהם לתכנון, לפיקוח ולעוד הרבה דברים נוספים שאני מיד אראה. למשל, דוגמה מנתניה, אתם יכולים לראות שינוי פה בין 2017 ו-2018 ו-2019, נתניה זה כבר עיר שמידלנו אותה שלוש פעמים, ואנחנו ממשיכים למדל אותה בשנים הקרובות קדימה. כמו 40 ערים אחרות כבר בישראל, כולל כל הגדולות. זאת חריש, שאותה אנחנו ממדלים כל חצי שנה, שאתם יכול, בעצם יכולים לראות את השינויים. אנחנו בעצם מייצרים תעודת זהות דיגיטלית לעיר בכל נקודת זמן, לכל נכס ולכל נקודה בעיר, בתלת מימד מלא, וזה היתרון. עכשיו, אני רוצה לחשוף בפניכם את החזון שלנו והיוזמה העתידית לשנים הבאות. והיוזמה הזאת, שזו אולי פעם ראשונה שאנחנו נראה לי בפומבי מספרים עליה, היא אפשרית בגלל... שני אלמנטים, שני יתרונות. אחד הוא גיאוגרפי ואחד הוא טכנולוגי. נתחיל רגע עם הגיאוגרפי. אז הגיאוגרפי, הוא פשוט מסתכל קודם כל על מדינת ישראל שלנו. מדינת ישראל שלנו היא מדינה אה, נהדרת, אבל קטנה. אה, אנחנו יכולים לראות פה צילום שצילמנו באחד מהימים הבהירים של השנים, של לפני כמה שבועות, שמדרום תל אביב אנחנו מסתכלים ורואים את, את החרמון בקצה של המדינה, מעל 200 קילומטר, אתם רואים בקצה של התמונה שם. המדינה בעצם קטנה. הדבר השני, טכנולוגיית הצילום שלנו, טכנולוגיית הצילום של סימפלקס, אנחנו היום מצלמים 64 אלף קילומטר בשנה, שזה בערך פי שלוש, שלוש פעמים השטח של מדינת ישראל, ומייצרים את ה... נטו... עושים איסוף נתונים ועיבוד תמונה. שני הדברים האלה ביחד מאפשרים לנו היום לצאת עם הפרויקט הבא. מה שאנחנו בעצם מתכננים לעשות בשנים הקרובות, זה מידול תלת-ממדי מלא של כל המדינה. כל הערים, כל הרשויות, מהים עד בקעת הירדן, עם סיפוח, וי סיפוח, איך שאתם לא רוצים, מהצפון ועד הדרום. המטוסים שלנו יעברו את כל האזורים, יצלמו ברזולוציה הגבוהה הזאת, ויכולות העיבוד שלנו יאפשרו מידול מלא של כל האתרים, כל המקומות. וזו הפעם הראשונה בעולם שמדינה... תהיה ממודלת כולה, מדינה שלמה בתלת מימד, שתהיה זמינה וחשופה לכולם. מעיר חכמה למדינה חכמה. וזה בעצם מאפשר שינויים מאוד מאוד משמעותיים. כן, תודה, תודה. זה יאפשר הרבה מאוד יכולות נוספות שאני מיד אציג. אבל אני רוצה גם להגיד לכם שלא אמרתי לכם את כל האמת עד עכשיו, כי בעצם אנחנו לא מצליחים רק תלת מימד, המונח תלת מימד הוא מונח שכולם משתמשים בו. וזה נכון, לאובייקט יש שלושה ממדים, כל או בניין פה, או שתסתכלו על שדת התמונה, יש לו שלושה ממדים, אבל אנחנו מוסיפים כל כך הרבה שכבות מידע וערך מוסף למודל הזה, שהוא בעצם, אנחנו מסתכלים על רמת הפרט ורמת האובייקט, ומוסיפים התראות ושכבות מידע, ונתונים סטטיים ודינמיים ותצלומים מהשטח, שבעצם המושג הנכון הוא רב-מימד. המערכת היא רב-מימדית, המודל הוא תלת-מימדי. ואני רוצה להדגים לכם כמה מהדוגמאות של הרב-מימדיות של המערכת של בכמה הדקות הקרובות שעוד יישארו לנו. הנה למשל כמה דוגמאות שאפשר לראות מתוך המערכת. למשל, היא מאפשרת להעלות מודלים אדריכליים מצד האדריכל למערכת. להתחבר למוקד עירוני, מצלמות תנועה, מצלמות אבטחה, בקרת רמזורים. אפשר לקחת תשתיות מים וביוב ולראות אותם מתחת לקרקע. אפשר לחבר את זה לסטריט-ויו, לגוגל סטריט-ויו, למצלמת רכב אחרת. לחבר לתיקי בניין, חריגות בנייה אפשר לעשות מהמודל הזה בצורה מאוד מאוד מהותית, ואפילו להסתכל בתוך הבניין פנימה ולהסתכל על, הבי, על המודל BIM של הבניין בפנים. הרב-מימדיות היא פשוט חיבור של המון המון שכבות מידע וניתוח נתונים שמאפשר בעצם מבט על על, על כל המצב של המפה ושל העיר. כולכם בטח מכירים מי שאוהב פה כדורגל בעולם ואני ביניהם. בטח מכיר את המערכת הזאת. Uh, זו מערכת שנקראת VAR, למי שלא מכיר, זו מערכת שמאפשרת לשופט הכדורגל במשחק כדורגל לעצור רגע את המשחק, ללכת למצלמות הוידאו שצילמו את האירוע, ולהסתכל שוב ולדעת אם הוא קיבל החלטה נכונה או לא נכונה לגבי אותו אירוע. Uh, virtual assistant referee, מערכת שעוזרת לשופט. המערכת שלנו הרבה פעמים היא כמו VAR, רק לא VAR של שופט, אלא VAR של ריאליטי, אנחנו יכולים לשמור אפילו על אותו... ראשי טובות, virtual assistant reality, אנחנו בעצם יכולים להשתמש במערכת שלנו כדי לעזור לנו להבין את המציאות טוב יותר, לנתח אותה טוב יותר ולקבל החלטות טובות יותר. אז הנה בואו תראו דוגמה לזה, למשל בואו נסתכל על הזוג הנחמד הזה שעכשיו שוקל לקנות דירה ומסתכל על האתר בנייה שיש מתחת לחלון שלו. והוא מתחיל לנסות להבין האם הבנייה המתוכננת פה הולכת להסתיר לו את הנוף של החלון או לא, איך ייראו הבניינים, אז הם מסתכלים בנתונים ולא מבינים אותם כמו 99% מהאנשים, ומנסים ומתווכחים, זה יסתיר לי את הנוף, זה כאילו לא יסתיר לי את הנוף, מה עושים? הולכים לבר, פותחים את המערכת שלנו, הולכים, הולכים לתלת-ממד, הופכים אותו למצב תלת-ממדי, מעלים את המודלים האדריכליים שאנחנו מעלים בכל התוכניות שקיימות ומאושרות, ובעצם אפשר לראות בצורה מיידית וברורה האם רואים או לא רואים, האם יש הסתרה או אין הסתרה. יש לנו קווי ניתוח ראייה שאפשר לראות מה רואים בדיוק, וגם אפשר ממש לקבל, הנה הנראות של אותו חלון שמסתכל ורואה האם יש הסתרה או אין הסתרה. אם היה פה בטח סאונד בסרטון היינו שומעים משהו כמו, רמחצי לך שזה יסתיר? אז הנה, זה באמת נותן לנו לקבל את ההחלטה הנכונה ולפחות לדעת. ובהקשר הזה אנחנו גם עושים היום יוזמה עם עמותה שנקראת מהירים, שבעצם לוקחת את כל הנתונים האדריכליים וכל התוכניות המאושרות ממנהל התכנון, לוקחת ומסדרת את כל המידע המבולגן הזה שאנשים קשה להם לקרוא, מסדרת אותם בעמוד אינטרנט, עם כל הנתונים הרלוונטיים. אנחנו לוקחים את זה עוד צעד, ובעצם מעלים את זה גם על המודל התלת-ממדי שלנו. ולכן אתם יכולים לראות עכשיו בתלת-ממד, בדיוק איך ייראה התוכניות המאושרות סביב מקום המגורים שלכם. כל אחד יכול לדעת איך תיראה העיר סביבו עוד שלוש שנים, חמש שנים, מה שמאושר כבר לתכנון. עוד דבר שהרב-מימדיות שלנו בא לידי ביטוי, זה חיבור לנתונים דינמיים. אז במקרה הזה, למשל, קורקינטים. אתם רואים את המיקומים של כל הקורקינטים של כמה חברות, התנועה שלהם בזמן אמת, מי פנוי ומי לא פנוי, אם אני יכול לגשת אליו, איפה הקרוב אליי, זה גם דבר שאנחנו יכולים לנתח אותו. וגם עומסי תנועה מ-Waze למשל. אנחנו יכולים לקחת שכבות דינמיות, להעלות אותן על המודל התלת-ממדי, ובצורה כזאתי לעשות ניתוחים מאוד מורכבים, תחבורה חכמה, בבנייה, במחלפים, ביציאות, אנחנו יכולים ממש לנתח את זה. השילוב של זה ביחד עם המודל התלת-ממדי מאפשר כלי ניתוח חדשים שלא היו קיימים עד היום. כדי לעזור לנו לעשות את כל הניתוח הזה, אנחנו הולכים גם להשתמש בכלים המתקדמים היום. של כלי הבינה המלאכותית. בינה המלאכותית משנה תעשיות שלמות, כולם בטח כבר מכירים את זה, מרפואה לרכבים אוטונומיים, לביטוח ומשחקי שח. ואנחנו חושבים שהיא הולכת לעשות גם מהפכה בתחום הצילום והמיפוי והמידול התלת-ממדי. אנחנו בעצם לא רק רוצים שהמפה תדע להציג שכבות מידע כמו שהראינו עד היום, אלא שנוכל לייצר מידע חדש מתוך המפה. שנוכל להבין מה אנחנו רואים במודל, שנוכל לזהות אובייקטים, שנוכל להוציא אובייקטים בתלת מימד, שנוכל להגיד מה, מה אנחנו רואים ולחבר שכבות מידע שונות מכיוונים שונים ולקבל בסופו של דבר כלי שייתן לנו אפשרות לקבל החלטות טובות יותר לעירייה או גם לאזרח. אז בינה מלאכותית זה כבר אלמנט נוסף שאנחנו בסימפלקס כבר מסתכלים עליו ובשנים האחרונות נפתח עוד ועוד, הקרובות נפתח עוד ועוד כלים. בתחום הזה, וזה גם מאוד מאוד ישפר את היכולות של המערכת. מה החזון שלנו לשנים הקרובות? אז שוב, קודם כל, מפה תלת-ממדית מלאה של כל הארץ, שתהיה נגישה מכל, מכל מכשיר נייד, מכל, לכל אחד, לכל רשות ולכל אזרח ולכל תושב. המערכת הזאת תהיה מלאה בשכבות מידע שיתעדכנו ויזרמו עליה בזמן אמת ממקורות שונים. כולם בעצם יתממשקו בצורה אוטומטית לאל המפה. ואנחנו בעצם נקבל מערכת יחידה ממינה שמתעדכנת בנתונים כל הזמן, שהיא אמיתית, שהיא ריאליסטית, שהיא אינטואיטיבית, שקל להבין אותה, שכל אחד יכול להסתכל עליה ולהבין בדיוק מה הוא רואה ולקבל את ההחלטה, אם זו החלטה כמו איזה דירה לקנות או אפילו באיזה עיר להתגורר, מודל תלת-ממדי כזה ארצי. ייתן לנו באמת כלים ייחודיים שאין היום באף מערכת אחרת בעולם. ואנחנו באמת מאמינים שהפלטפורמה הזאת היא תהפוך להיות פלטפורמה הכרחית לשימוש, דרך אגב, לא רק לערים בישראל, כן? אנחנו גם עובדים בעולם, וזה גם דברים שהצענו בעולם. אנחנו מאמינים שהפלטפורמה הזאת תהפוך להיות פלטפורמה ומודל שכל עיר צריכה, אבל אחת כמה וכמה עיר חכמה. אז תודה רבה לכם.